שלום, יש לרב אליהו עליו השלום שמחה עצומה היום. פולארד חזר לארץ, והרב אליהו, אבא עליו השלום, אהב אותו כמו בן. כך הוא אמר לו, כך סיפר לי יונתן, שהייתי פעם בכלא, ביקרתי אותו. אהב אותו כמו בן, לכן הולך לבקר אותו ולחזק אותו. וכמה הוא התפלל שיזכה לחזור לארץ, ברוך השם, התפילות עשו פרי. והנה, יונתן פה. ושבו בנים לגבולם. אנחנו מקבלים אותו באהבה גדולה, בשמחה גדולה. אחינו היקר, ברוך הבא. אנחנו בטוחים שגם ארץ ישראל שמחה לקראתו. כל כך הוא עשה למען עם ישראל, כל כך עשה למען התיישבות יהודים בארץ ישראל. רחל אמנו, האבות הקדושים שמחים לקראתו. יהי רצון שביאתו לארץ תביא ברכה גדולה, עוצמה גדולה, שמחה גדולה לכולנו. ברוך הבא, אחינו, ברוך הבא. עתיר עשורים. אמן.